טוב, מה קורה לכולם? אנחנו בפרק השני שלנו, וכמו שאתם יודעים, אני בא ואנחנו בעצם מדברים על עסקים, עסקי האוכל, שפע, מיינדסט, אוקיי? אני בא לתת לכם בעצם מהניסיון שלי, ואני מקווה שהדבר הזה יגדל ויהיה בין הערוצים החזקים בישראל. ויעזור לכמה שיותר אנשים, כי אני יודע שעסק מצליח זה ברכה בבית, זה אישה מאושרת, זה בעל מאושר, זה ילדים מאושרים, זה הכל ביחד. לאישה או לבעל יש הרבה יותר זמן אם העסק שלהם מצליח. אוקיי? טוב, אז אנחנו נתחיל, כמו שאתם יודעים, אין לי תסריט, אין לי בעצם מה אני הולך להגיד, יש לי כמה נקודות אני מאמין שעליהם צריך לעבור, ואנחנו נעבור, ובעזרת השם ילך כמו שצריך. אז היום אנחנו נדבר על בעצם, אנחנו נדבר הרבה, אני מאמין חצי סרטון, על השפע שאיתו אנחנו צריכים לבוא לכל מה שאנחנו עושים בחיים, לעסקים ולדברים ולפעולות שאנחנו עושים בעצם ביום-יום. ובחצי סרטון השני אנחנו נדבר על פרקטיקה ספציפית, שזה בעצם ההשתדלות שאנחנו צריכים לתת, ועל איך לנהל עובדים, איך להפוך את העסק להרבה יותר מצליח, שבאמת לקוחות יבואו, שבאמת העסק יהיה משהו מיוחד. אני לרוב אדבר על עסקי המזון ועסקי הפסט פוד, אבל זה יכול לגעת בכל העסקים שיש, ואנחנו נדבר גם על זה, אוקיי? אנחנו נתחיל בעצם את החלק הראשון שלנו של השפע. כשאני מדבר על שפע, זה ההפך מהשתדלות, אוקיי? זה בעצם ה-20% שאני מדבר עליו, שזה השפע שאנחנו צריכים להבין שאיתו אנחנו מורידים את כל מה שאנחנו רוצים. לצורך העניין, אוקיי? עכשיו אנחנו רוצים בעצם להקים עסק מצליח. לצורך העניין, המבורגר. יש לי המבורגריה, וואלה, אני רוצה שהיא תצליח. אני אומר שלא משנה כמה תעבוד קשה, ולא משנה כמה תיתן מעצמך, ולא משנה כמה עובדים שלך ייתנו מעצמם, ולא משנה כמה תזיע וכמה תגיע גמור הביתה, אם לא יהיה לך את השפע במיינדסט, את הזה נכון, אני אתן את ההשתדלות שלי, אני אתן את הכי טוב שלי גם. מה זה השתדלות? לא בקטנה. את הכי טוב שלי, עם זאת, עם המיינדסט שלי. ברמות הגבוהות, ואני יודע שהעסק הזה יצליח. בוודאי, אני בוטח בקדוש ברוך הוא שהעסק הזה יצליח. ואני בוטח, ואני יודע שהעסק הזה יצליח, ואני בטוח בזה. אז ההשתדלות שלי היא מינורית. אני צריך לבוא, צריך לעשות בדיוק את מה שצריך, כן? אבל המיינדסט שלי יעשה בדיוק את התכונות הנכונות, את הפעולות הנכונות, שהעסק הזה לא יגיע ל-50, 60, 70%, יגיע ל-100% פוטנציאל וברמות הכי גבוהות, ויגיע לעסק הכי טוב בעולם, רק בזכות המוח. הפעולות הן דבר שחייבים לעשות, אבל זה נטו השתדלות. אנחנו רוצים להיות הכי טובים במה שאנחנו רוצים, אבל עוד פעם, אם פה אנחנו נהיה חלשים ונאמין שהעסק שלנו זה עסק קטן, וכל היום נעבוד ונזיע ונרוץ וננהל עובדים ולקוחות, והלקוח הזה יתבאס עלינו, אז נעשה הכל בשביל לא, מצטער אחי וזה, וננסה להחזיר אותו. לא, זה לא יעבוד גם אם תעשו לצורך העניין את כל הפעולות הנכונות. העסק הזה לא יתרומם לגבהים שהוא צריך להתרומם אם המוח שלכם לא נמצא בגבהים האלה ויותר אפילו. אנחנו צריכים להבין שטעויות קורות ולקוח יכול להיות מוחזב. אני שימו לב, אני מדבר הרבה על עסקי המזון, שימו לב איך אני מדבר ומה אני אומר, אבל זה יכול להיות
לכל העסקים שיש. מהניסיון שלי, עוד פעם, אני בא להגיד, כל מה שאני אומר, זה נטו מהניסיון האישי שלי, וממה שאני למדתי בחיים. אם זה יעזור אפילו לבן אדם אחד, אני אשמח ומה טוב. לצורך העניין, אם לקוח מאוכזב, נכון, לקוח אסור שיהיה מאוכזב. בחיים לא להגיע למצב הזה. אבל אם כבר הגעתם למצב הזה, להבין וללמוד. לא להתבייס, לא להגיע הביתה, וואי, הלקוח הזה היה מאוכזב, וואו, איזה, ממש לא. הלקוח הזה היה מאוכזב, הבנתי. למה הוא היה מאוכזב? אני לא אחזור על הטעות הזאת. אומר לכל העובדים לא לחזור על הטעות הזאת. להבין, ללמוד מזה, לעבור הלאה. שנייה אחרי זה לעבור הלאה. לא חצי שעה, לא שעה, לא יום שלם. לא משנה. היה לכם פיק מטורף בעסק. פיק פסיכי. העובדים לא השתלטו. מוצרים לא יצאו כמו שצריך. משלוחים לא הגיעו בזמן. להבין, הבנתי מה קרה, רשמתי מה קרה, למדתי, כמו בצבא, שיפור, שימור, הלאה, ישר הלאה. לא מעניין, זה לא יעזור לנו עכשיו להיות עם עצמנו ולא להבין, וואי, ומה קרה, וואי, ואיזה בסה, וואי, ואיך לא הייתי ככה, ואיך לא ניהלתי את זה נכון, לא מעניין. בסדר, ישר לעבור הלאה. לרמה הזאת אנחנו מגיעים רק עם שפע במיינדסט. שהעסק הזה יהיה העסק הכי מצליח בעולם. יהיה לו 100 סניפים. רק ככה אנחנו נצליח להגיע לרמות האלה של השפע. כשאנחנו מבינים את זה, אנחנו מבינים שההשתדלות שלנו היא הפוכה. היא כמה שפחות להזיע. היא כמה שפחות לחזור גמורים הביתה. כי אנחנו צריכים להבין שהשפע הזה, הוא בסופו של דבר, הוא פה, והוא כבר אצלי. אז מה, אני צריך עכשיו להזיע בשביל זה? ממש לא. מה, אני צריך להגיע לאשתי גמור? מה, אני צריך להגיע לילדים שלי גמור? להפך, אני רוצה להיות עם אשתי, אני רוצה להיות עם הילדים, אני רוצה שהעסק שלי יצליח. רק ככה אנחנו מגיעים לרמות הגבוהות ביותר. תמיד לנהל את העסקים שלנו בדיוק איפה שאנחנו רוצים להיות. אנחנו רוצים ב100,000 סניפים, לנהל ככה את הסניף הראשון. רק ככה הסניף השני יגיע מאוד מהר, העשירי וה100. זה בעניין של השפע. עכשיו בואו נדבר על פרקטיקה. אנחנו רוצים לנהל את העובדים שלנו, בוודאי על הצד הטוב ביותר. לקוחות תמיד מרוצים, משלוחים מגיעים הכי מהר שיש לבית של הלקוח. תגדירו לעצמכם את הזמן הכי מהיר שאתם רוצים להגיע למשלוח, אוקיי? לתוך העניין 25 דקות, חצי שעה, ותעקבו על זה יום-יום. אנחנו צריכים להיות עקביים ביום-יום. המטרה זה חצי שעה, להגיע ל-25 דקות, חצי שעה גג. עברנו את זה והגענו, יש לנו נגיד 30 משלוחים ביום, מתוכם 15 הגענו ב-40 או 50 דקות, לא עמדנו ביעד. להגדיר יעדים, 5-10% מהמשלוחים יכולים להתפקשש, לא להגיע לשם. הגעתם לשם, זה סבבה, לא לעבור את זה. אנחנו צריכים להיות כמה שיותר יעילים בעסק, כמה שיותר מהירים, כמה שיותר טובים, בשביל שהלקוח, הקצה, איך הלקוח קצה? אתם לקוחות קצה. איך הלקוח קצה בעצם פועל? הוא מגיע אלינו, אוקיי? הוא מגיע אלינו, הוא יושב אצלנו בעסק. יש לו מלא פרמטרים שהוא מסתכל עליהם, בתת מודע, גם במודע וגם בתת מודע, אוקיי? הוא מגיע, הוא רואה את המקום נקי, עברנו שלב, אוקיי? מגיע, בא להזמין, וואלה, חיכו אליי, וואלה, הוא שירותי, וואלה, הוא יודע לעבוד, ועברנו עוד שלב. וואלה, הזמנתי את המנה. כל מקום זה זמן שונה. אבל הזמנתי לתוך העניין פיצה, יצא תוך 5 דקות, וואו, שלב שלישי. אכלתי, היה טעים, שלב רביעי. שילמתי מחיר טוב, שלב חמישי. ניצחנו. ברגע שאנחנו מבינים את 5 הדברים האלה, ואנחנו עושים את זה יום-יום בצורה עקבית, תוך שנה העסק שלנו בגבהים מטורפים. אנחנו צריכים לעקוב על זה יום-יום. עם זאת, אני חוזר, שפע. זה יקרה לא משנה מה, ואנחנו נבין את זה, ואנחנו מבינים את זה, ואנחנו יודעים את זה ביום-יום, ועם זאת אני עושה את ההשתדלות שאני צריך לעשות. אתם מבינים מה אני אומר? אז
בפרק הבא אני אנסה לדבר קצת יותר על פרקטיקה, על אוקיי, סבבה, אנחנו מבינים, שפע וזה, זה חייב. אנחנו נדבר גם על פרקטיקה, אנחנו נדבר אה, על שיווק, אנחנו נדבר על איך לנהל עובדים נכון, אנחנו נדבר הרבה על לקוחות, אנחנו נדבר הרבה על מוצר, בסדר? אז אני מחכה לכם בו בפרק הבא, אני אשמח שתגיבו לי בדיוק על מה הייתם רוצים שאנחנו נדבר, על מה מעניין אתכם, איך הפרק הזה היה, ושיהיה לנו שבוע נפלא מלא בבשורות טובות.